אחרי הרבה הרבה זמן, בוקר טוב. שלומקה, חגוש, מה קורה? שלומקה, הנה רן. עצוב שאין עכשיו שלוליות, אחי, עברן הגיע. מה קורה, אח שלי? הרבה זמן לא ראינו אחד את השני. יאללה, יוצאים? לא, זה בלי אוויר, אחי, זה שש פלאי. זה מפוצץ באוויר, חיים שלי. טל, מה, איפה? אנחנו עושים בכיוון קרקס, ליער פרוקות. יש מקום עצירה יפה? כן, אני יפה. אתה מאוד יפה. תשמע, אני לא יודע אם אנשים יסכימו מה, כל אחד והטעם שלו. אין עורבים. אין פה דיבור בכלל, כן, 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 כן. הבנתי, אחי. הוא החליט שהוא יפה, ולך תתווכח איתו אחרת, אחי. יאללה, התחלנו. אז ריקם. אלה כיוון איפה שאתה לקחת אותם. מראש מצטער על האיכות של המצלמה, למה שיחקתי קצת. עושים כדי שיהיה יותר טוב, אבל לפעמים לא תמיד יוצא. וואלה, אבל אבק, אחי. התגעגענו, איזה טיול, הבחור פה באקסטר, באקסטר. תראה את שלומי בביצוע, הופה! הופה! דור, הדור! מי, שלומי? היום הוא מאוד מאוד עצבני, אחי, אני לא יודע מה יש לו באמת. שלומי? הוא לא יש לו סחיבות מטורפות. בואנה אחי! וואו! מחריג, מחריג! חביבי! מה קורה? הגיע הזמן שנצא קצת, לא?
אפילו שלוליות יש. רבות, הופה. אבל הוא אמר פחיות, אחי, אמר פחיות הבן אדם, אתה מבין? אמר, וואלה, אמר. שמעתי, אמר בלי אמבה. בדיוק, בדיוק. אתה יודע מה שלא יעזור לי. עם הסניות, אתה לא שומע. אפשר לדבר מה שאתה רוצה. אפשר לדבר מה שרוצה. תעזור רק לאשתו בורא העולם שנפלה מסכנה עם תרמח כזה, שגיד לו פחיות בלי סמכית. איזה פתיחה, אחי. וואלה, תמתין לו סרטון, אחי. פתח עליך על 200, אחי. גם זה הפתח, אחי. שלומי, אה? נתן, אחי, בבובום, אחי. אוהו, חביבי. אוהו. מלחמה, לא יודע. אנשים פורקים קצת לחץ, סוף שבוע. גם הרבה זמן לא היינו פה. כן. אז נדפק להם הראש, אחי. תעבור, נו. אם לא היה בוס הייתי עובר, בכיף. בוא, מפה. מפה. זה לא חכם. הנה, תראה את זה. אופה, אופה, אופה. זה לעשות פדיחות, חייב. כן, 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 כן. חייב מנוע 5,000. חמש, אחי, חמש. שלומי, תרשום חמש. חמש לזכותו, חמש. חמש נקודות. וואלה. איזה חזק, אחי. מתוך 100. אתה בסדר, אתה. אני מקווה שאתה מטוב את ה-BMS החדש עם האפליקציה. אני חושב כדאי תתכנת אותו. כבר עכשיו ככה, איך שהוא, אחי. וואה, חתנן דלתי, יאללה. בסדר, 5,000, אחי ופלוש שתי אנשים, אתה מבין? זה היה עכשיו סבבה, היה. הופה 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 הולך אחורה אחי שלומקי אל תעצור הבנת? תבוא יותר לפוס יותר ימני ואל תעצור אחי Fuck.
אחי מי נכנס ראשון. אמרתי, טוב, זה חולה בראש, אני לא מתעסק איתו. קיצור, עלה לעלייה, אחי. הוא לא ראה שיש ירידה אחר כך, אתה רואה אותו ככה באוויר. קבל שוק, אחי. עובר, הוא נוחת, אחי, בצד השני, בירידה. אחי, בקפיצה. אחלה טיול מנחלה. היה טוב. אה? לא. כן.